אלון, אצלך כבר היו פריימריז, הרי את יכולה ללכת לבחירות עם המפלגה שלך, אבל בואי התייחסות לא פוליטית עכשיו, אלא העמדה שלך לגבי באמת גם המבצע וגם האופציה של הפעילות הקרקעית. אני מאוד מקווה שממשלת ישראל תתעשת בזמן ותבטל בכלל את האופציה לפעילות קרקעית. אני חושבת שישראל... את כבר מחשקת אותם? אני לא מחשקת אותם, אני מציעה להם. אני חושבת שישראל צריכה לבחור בין הפסקת אש, בין הידברות, לבין מלחמה. מלחמה משמעה מבצע, גם עכשיו אנחנו במלחמה, אבל משמעה כניסה קרקעית, אנחנו יודעים איך היא מתחילה, אנחנו לא יודעים איך היא מסתיימת, אנחנו יודעים שתמיד היא מסתיימת רע. ואני חושבת שהיום נקרתה לממשלת ישראל הזדמנות באמצעות התיווך המצרי, גם שמענו את דבריו הנכוחים של נשיא מצרים והעובדה שראש ממשלת מצרים, כן, נכוחים, אני חושבת שהוא אמר דברים מאוד מאוד ברורים לממשלת ישראל. ישראל צריכה להתחשב גם במהלכים האזוריים שקורים כאן, וכשנושא הסכם השלום מול מצרים עומד על הפרק, והמשך הלחימה בעזה, הוא עושה לך פרצוף של תבוסתני, אבל בואו נעצור את זה כאן שנייה, יש לנו שעתיים, אני מבטיח לכם, שעתיים, אני רוצה להציג לכם סקר שהערב במהדורה המרכזית הצגנו אותו על תמיכת הציבור במבצע עמוד ענן בעזה. מנתוני הסקר שבוצע על ידי חברת פרויקט המדגם בפיקוח פרופסור קמיל פוקס עולה כי רוב מוחץ בציבור היהודי תומך בפעולה בעזה, 91%, רק 5% אמרו שהם לא תומכים, 4% אמרו שהם לא יודעים. על השאלה מה בהמשך, השיבו 76% שישראל צריכה להמשיך בפעילות בעזה, 22% השיבו שישראל צריכה לפעול להרגעה, 2% השיבו שהם לא יודעים. בנושא הפרסונלי, על השאלה מי מתאים להתמודד עם האתגרים הביטחוניים, 41% זוכה בנימין נתניהו, 18% אהוד ברק, 7% אהוד אולמרט, 6% שאול מופז, שלי יחימוביץ' רק 4%, ציפי לבני 3%, ו2% מהציבור השיבו יאיר לפיד. אני בטוח שאף אחד מהמתמודדים האלה לא אוהב את הנתונים האלה, וזה בעצם אומר זהבה גלאון, שעם ישראל עם ראש הממשלה. לחלוטין, בכל החלטה שלו, אני חושב. קודם כל, זה לא מפתיע. זה נשמע לי מאוד הגיוני בסיטואציה כזו, כשתושבי הדרום נמצאים תחת מתקפה, וצהל עושה מאמץ לרסן את המתקפה, הגם שחשבתי שחיסול גורר חיסול ומביא להסלמה. הנתונים האלה לא מפתיעים. אני חושבת שהדבר שצריך להטריד אותנו זה מה הלאה. איך יוצאים עכשיו? מה האסטרטגיית היציאה מתוך שירותינו בעזה, מתוך המבצע הזה בעזה? ואני רוצה להציע, אני רוצה להציע ברשותך במשפט בבקשה. אני חושבת שצריך לעשות הידברות. תראה, במבצע עופרת יצוקה הוציאו צווי גיוס לכ-10,000 חיילי מילואים. היום הודיעו על 75,000 חיילי מילואים. מה הולכים לעשות שם? זאת אומרת, הרי גם ראש הממשלה נתניהו, גם ברק, כבר התבטאו לא אחת. אי אפשר, התפיסה הזאת, אי אפשר, תרשה לי שנייה, אתה קוטע אותי כבר בפעם השנייה, תן לי לסיים את המשפט. אי אפשר למוטט את שלטון החמאס בעזה, זה גם יודעת ממשלת ישראל. מה רוצים להשיג עם 75,000 חיילי מילואים? מיקי לוי, יש...